היי, אני טל, מוזיקאי, תל אביבי. אני הייתי עד להמון מקרים, חלקם בתוך המשפחה הגרעינית שלי, לשיפור מטורף שהיה הן בתיאבון, הן במצב רוח, הן בשינה. וגם זקנת השבט שלי קיבלה... רק אחרי שהתעקשנו היא קיבלה 20 או 30 גרם בגלל שסורוקה זה בית חולים שלא מאמין בקנאביס. אני מאמין באלוהים ואני מאמין למה שאני רואה, ואני ראיתי את הדברים לא רק במשפחה, גם חברים טובים ועוד הרבה אנשים ששוב, זה נותן איזשהו נפח, זה נותן לחולה איזשהו מרווח נשימה לחיות בכבוד. ותוך כדי המחלה זה מאוד קשה, הטיפולים שעוברים הם מאוד קשים, והקנאביס נותן איזשהו מרווח נשימה, אפשרות ליהנות קצת מהחיים בתוך כל הרע הזה שהם עוברים. ואם זה היה יותר קל אולי גם לי היה, כי יש לי בעיות פרקים, אבל לך עכשיו תתעסק, אני עצמאי בארץ ישראל, זה כבר נושא אחר לגמרי.